לכולם, אנחנו פה בציון, בית להתחדשות יהודית. אני עידו נתני, פה נמצא איתי הרב טל שאוליאן. שלומך? ברוך השם, מה המצב? בסדר, באתי הבא עם שאלה, חבל על הזמן. השבוע שמעתי שיר של משינה, שהוא מתנגן ככה בערך. אז למה לי פוליטיקה עכשיו? ואז חשבתי בעצם על הרעיון הזה של בית מקדש. הרי אנחנו כאנשים מאמינים מתפללים לבית מקדש לפחות 3 פעמים ביום. וחשבתי לעצמי, האם באמת אני מצפה לבית מקדש? האם אנחנו כאנשים דתיים מצפים לבית מקדש? האם מתאים לנו עכשיו להתחיל להתעסק עם קורבנות? אם עשינו חס וחלילה איזה טעות, עשינו איזה חטא בכוונה? זה מה שחסר לנו עכשיו בית מקדש, להתחיל עם כל הקורבנות וכל מה שמסביב וכל החיובים והתראות ועדים ואני לא יודע עוד מה, ואולי אני לא בטוח שאני רוצה לדעת עוד מה. אז חשבתי לשאול את הרב, איפה אני בתור אדם מאמין, איפה אני נמצא ביחס לבקשה, לציפייה שלי לבית מקדש? אני לא באמת, נגיד, כל כך רוצה את זה. אז למה זה חסר לי? נתחיל בסיפור, בסדר? השאלה שלך איתו היא שאלה שאני בטוח שמעניינת מלא אנשים וגם אותי. אני גם חשתי אותה הרבה זמן בחיים שלי וגם עד היום ממש, כשאני עושה תיקון חצות לפעמים או בכל מיני רגעים שאתה ממש מתפלל בית מקדש, אני מרגיש את הדבר הזה. האם זה באמת חסר לי או שאני רוצה שזה יהיה חסר לי? או שאני רוצה לרצות שזה יהיה חסר לי עד כדי כך? יש מישהו שפעם סיפר לי סיפור חמוד, אני חושב שיש בו גם מן האמת, על זוג בגלות באירופה שרצו, ששמעו, הבעל שמע דרשה ככה יפה על בית המקדש, על משיח, הוא בא הביתה וכולו מבסוט, אומר לאשתו, תשמעי, המשיח הולך להגיע. אז אומרת לנו, ומה המשיח שלך הולך לעשות? אז הוא אומר לה, מה זאת אומרת? נעלה לארץ וכולנו נלך, והרב אמר שזה יהיה מאוד טוב. אז אשתו אמרה לו, תשמע, מה נעשה? נבנה בית מקדש ונעלה לארץ? מה, אתה רציני? יש לנו פה מלא, אתה יודע, מלא חומר, מלא בתים, יש לנו תיישים, יש לנו עיזים, צריך להישאר פה. אז הוא אומר לה, וואי, באמת לא חשבתי, מה נעשה עם כל הרכוש? היא אומרת, מה אתה חושב הרכוש הזה יספוג את כל הנסיעה לארץ ישראל? אז הוא אומר לה, וואי, מה נעשה? המשיח הזה יבוא ויהרוס לנו את החיים. אז הוא אמר לו, אל תדאג, בוא, אנחנו אנשי אמונה. עברנו את פרעה, נעבור גם את המשיח. הסיפור הזה מבטא בעיניי בדיוק את זה, את הפחד מהלא נודע. כאילו זה באמת לא ברור לנו מה יהיה, ואני חושב שקודם כל צריך לבוא באמונה. אמונה פשוטה אומרת שאם הקדוש ברוך הוא אמר, תשמע, זו גאולה ואז יהיה לך טוב, אז בעזרת השם יהיה טוב. וזה יהיה טוב אדיר, ואתה צריך לדעת, אל תדאג, המשיח לא הולך לרע לחיים שלך אפילו כהוא זה. בית המקדש לא יהרוס לך אפילו קצת את החיים. אבל נגיד יותר מזה. באמת העולם הולך להשתנות. העולם הולך להשתנות, זה אמיתי לחלוטין, ומה שהתרגלנו הולך להיראות אחרת לגמרי. אם אנחנו מדברים אפילו ברמות של ההלכות, אז הלכות של טומאה וטהרה, אנחנו בכלל לא רגילים להלכות האלה. זה שאדם צריך להיזהר במי הוא נוגע, במה הוא נוגע, שרץ מת, הוא פתאום צריך להתרחק ממנו, בכלל להתרחק מהמוות, לטבול במקווה יותר. היום מי שטובל זה מידת חסידות, פתאום זה יהיה הלכה. אתה טובל במקווה, אתה מברך על הטבילה, כמו שאישה מברכת על הטבילה. ההלכות כולם השתנו, ובאמת כל החיים השתנו, אבל השינוי הזה יהיה שינוי מבורך מאוד מאוד. בואו נחשוב שנייה על למה אנחנו מסתכלים על הדברים אחרת. כשהאדם במרכז, אז באמת בית מקדש לא כל כך חסר. אבל בית מקדש בא להגיד שבאמצע ארץ ישראל, במרכז, בירושלים, שהיא אמצע ארץ ישראל, במרכז ירושלים, עומד בית שבעצם אומר, דעו לכם, במרכז החיים שלכם נמצא הקדוש ברוך הוא. כשאדם מתחיל לחיות, שהחיים שלו במרכזם הקדוש ברוך הוא, הוא מרגיש כמה שזה חסר. וזה באמת תובע מאיתנו. היום אני לא בטוח שאנחנו יכולים גם לרצות חיים גשמיים מאוד מאוד מסוימים, שהם כוללים בתוכם דברים שהם ככה על הגבול של מותר או אסור או משהו כזה, ובמקביל לרצות גם בית מקדש. בית מקדש זה לא משהו שהוא תוספת לחיים, זה באמת שינוי של ערכי החיים המרכזיים שלך. איפה הערך המרכזי של החיים שלך? אם הערך המרכזי של החיים שלך זה להתחבר להשם, אתה יכול לרצות בסוף בית מקדש. האם הערך המרכזי של החיים שלך זה לחיות את החיים שלי, שיהיה לי סבבה, ואתה יודע, זה גם נחמד שיש בית כנסת יפה. אז בית המקדש הוא באמת לא כל כך מתאים לאורח החיים הזה.
דיברת על קורבנות, קורבנות זו שאלה שמבחינתי היא שאלה בפני עצמה, היא שאלה שאני אתייחס אליה אחר כך, אבל אני רוצה, אחר כך אני מתכוון בשיעור אחר, בסדר? אבל פה בבית מקדש יש עוד משהו שחשוב לי להגיד. אנחנו רגילים לחיים בווליום נורא נורא נמוך. זאת אומרת, אתה מדבר עם השם בתפילה, ואולי זה עצמו מה שגורם לזה שהשם בסוף לא במרכז החיים שלנו, התפילה היא מאוד יבשה, זאת אומרת, אתה אף פעם לא יודע אם הקדוש ברוך הוא ענה לך או לא ענה לך, אם בכלל הוא שומע את התפילה שלך. אתה מאמין, ברור, כולנו מאמינים. באים 3 תפילות ביום, בגלל שאנחנו מאמינים בסופו של דבר, יודעים שהקדוש ברוך הוא שומע תפילה, ודאי, הוא מרבה לסלוח, אבל אתה אף פעם לא ראית שהוא סלח לך. סתם, בצורה הכי פשוטה, זה הכל אמונות, זה הכל רעיונות. היהדות הרעיונית הזו היא בעצם יהדות גלותית. יהדות אמיתית זה יהדות שאתה רואה את זה בעיניים. אתה יכול ממש לשים לב למחילה של הקדוש ברוך הוא. הבאת חטאת וירדה אש מהשמיים ואכלה אותה. אתה לא מתלבט אם על החילול שבת הזה הקדוש ברוך הוא עכשיו סלח או לא סלח. כשאתה מתפלל, אתה רואה בעיניים, אתה יכול ללכת לכהן והוא יגיד לך כל הדברים ברוח הקודש. אתה מסתכל על לוויים בשירתם, וכאשר הלוויים שרים, אז הלב שלך מתמלא בעוצמות בלתי רגילות, הרבה יותר גדולות מההופעות הכי גדולות שאתה יכול לחשוב עליהן, מהקונצרטים הכי מטורפים. זו שירה שהיא כל כולה קודש. השירה הזו היא מרוממת מאוד את הנשמה. אתה מסתכל בצורה הזו, פתאום הווליום של החיים עולה, כי בעצם הקשר עם הקדוש ברוך הוא מתהדק. לא בית מקדש חסר לך, לא עצים ואבנים חסרים לך, בית גדול בירושלים, או אפילו שינוי אורחות החיים. מה שחסר לנו בחיים זה השראת שכינה. השראת שכינה? מה זה השראת שכינה? מה זה השראת שכינה? אתה יודע מה? זו באמת השאלה המרכזית. כשאתה שואל מה חסר לי, לא חסר לי בית מקדש. אבל באמת חסרה לי השראת שכינה. השראת שכינה זה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתי באופן של לא רק אני מדבר איתו, אלא גם הוא עונה לי. יכול להיות שהוא יענה לי ברוח הקודש, או נבואה, או שהוא יענה לחברי, שהוא יהיה הנביא, ואני אלך לשמוע ממנו. אבל תהיה השראת שכינה, יהיה אש שיורדת מהשמיים, יהיו אורים ותומים, יהיה סנהדרין פעילה, יהיה פתאום דבר השם אחד. באמת שהכל הולך להשתנות. כשדבר השם הוא אחד, אין הלכות, אין חילוק מנהגים. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אמר משהו מסוים, והשכינה עכשיו שורה בסנהדרין. עכשיו כשהסנהדרין מדברים ומכריעים על פי רוב, השכינה מדברת מגרונם. השראת שכינה זה להרגיש את המציאות של החיים שלנו כשהיא באוויר האלוקי, באווירה האלוקית, בקודש אמיתי. קודש לא שאנחנו רק מדמיינים אותו, חושבים עליו, רוצים לרצות אותו, אלא רואים אותו ממש מול העיניים. זה מה שבאמת חסר לנו. רצוננו לשמוע את מלכנו, רצוננו לראות את מלכנו. לא רק להאמין בזה הקדוש ברוך הוא שהוא שלמות אינסופית ופילוסופית כזה, אלא ממש לחוש את הקדוש ברוך הוא איתנו בכל רגע. זה משהו שאני חושב שאפשר להתחבר אליו די בקלות, לא? אפשר וצריך, וכנראה שזאת העבודה שלנו. נמשיך להתפלל ולצפות. עד כאן הפעם. תודה רבה לרב, תודה רבה לכם. להתראות. שייך.